תעשה. אוקיי. יופי. מערכת בית חכם IoT, זה כרגע הממשק שלנו של האפליקציה, של דשבורד 2.0. זה הממשק כולו. פה יש לנו בעצם את המניו טאב הזה, שאפשר לבחור לאיזה מערכת אנחנו רוצים לגשת. אנחנו נעבוד דרך קוויק קונטרול ששולט על הכל במסך הבית. כרגע אנחנו נדרוך את המערכת. אפשר להסתכל ולראות. נעשה את זה בשני שלבים. דור לוק. כאשר אנחנו מנטרלים בעצם הכל. זה, יש פה מנוע סרבו שסוגר ופותח דלת, כרגע אין את דור לוק און. הדלת עצמה. וגם ממסר של מנעול מגנטי שסוגר למעשה את הזה. יש לנו פה שתי מפתחות RFID. X, Denied, Access, זה Access Approved. אם אני אצמיד את זה ל-RFID, אני מקבל בצג RFID, Access Denied. הדבר הזה נשלח על ידי MQTT. זאת אומרת, זה שליחה של הודעה שמגיעה מה-Node-RED, זה לא משהו בתוך ה-ESP. וכאשר אני שם את הקישן הנכון, הדלת נפתחת ואפשר לראות door lock is off, וכרגע המערכת נותנת לנו משהו כמו איזה time out להיכנס, והיא תחזור להידרך עוד פעם. נעבור למערכת הבאה, מערכת האקלים. הנה אפשר לראות כבר שהמערכת חזרה לעצמה. כן. מערכת האקלים יש לה שני מצבים, manual או אוטו. כרגע נעבור במצב אוטו. בסדר? שזה אומר שזה לפי חיישנים. שזה אומר שזה לפי חיישן הטמפרטורה. ובואו נסתכל, דרכנו אותה על אוטו. כרגע הטמפרטורה שיש לנו היא 24. אוקיי? היא 24. יש לנו את הסטייט של הזה, הוא אומר שזה באוף, וכמובן יש הפעלות הידניות. אני רוצה להגיד זה שלי הוא 24. ניתן למערכת לרוץ. כשהטמפרטורה בעצם הייתה גבוהה. הייתה גבוהה מ-24. הפעלנו מערכת קירור, שזה הפן שנמצא כאן. נכון. עכשיו אפשר לראות פה שכרגע, ברגע שהטמפרטורות יגיעו ל-1.5 פחות מהסט פוינט הנדרש, זאת אומרת 22.5 מעלות, למעשה הפן שלנו יפסיק. בואו נעבור, ניתן לו לעבוד. כמובן, גם בדשבורד יש לנו בקליימנט, יש לנו את התחזית ולפי המיקום, אתם רואים תל אביב, אנחנו כרגע, זה מוזן ידנית, אבל זה אזור יחסית קטן, אז אפשר להגיד את זה ככה. בואו נלך לשלב הבא. השלב הבא זה מערכת התאורה. מערכת התאורה יש לה ארבעה מצבים, מצב אוף ששום דבר לא עובד ולא יעבוד, ויש לנו את המצב לפי דרישה, לפי שעון מקומי שאומר מזריחה עד שקיעה, אפשר להגדיר אותו איך שרוצים, ולפי חיישנים. לפי חיישנים זה כרגע מה שבחרנו, אפשר לראות. אז יש לנו חיישן, תנועה, שברגע שהוא מזהה את התנועה למשך כמה זמן הוא ידליק. יש לנו חיישן פוטו רזיסטור, שברגע שהוא מזהה חושך לזמן מסוים הוא מדליק תאורה חיצונית. בואו נראה מה השלב הבא שלנו, זה להציג את מערכת הבטיחות. מערכת הבטיחות בנויה על 3 חיישנים, אנחנו נדגים כרגע על אחד מהם, אנחנו נדגים כרגע על 2 מהם, לא על אחד מהם, בסדר? אנחנו רק נשים פה ככה שאם יצטרך ריסט. קודם כל אפשר להסתכל ולראות בצג, זה האולטרסוניק שלנו, זה מראה האולטרסוניק, זה בעצם המושן סנסור שלנו, הצבע משתנה לפי הקרבה. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו למעשה נגדיר חיישן להבה. חיישן להבה שלנו עובד. מדמה אש. זה אש. נעשה את זה בעזרת מצת. ונדגים מערכת מגיבה. המערכת מגיבה. ונורה שמערבת. וצפצוף מהבאזר. ואפשר לראות שגם אחרי זמן מסוים משאבת כיבוי אש עובדת. ובנוסף אפשר לראות שקיבלנו פה גם התראה מהבוט של המערכת. התראה מהבוט של המערכת. Fire Alarm, Go to Safety. זה אחד. מצוין.
עכשיו נרסט למעשה את המצב. נרסט את המצב. חלק מהרכיבים עובדים בעזרת ממסרים, מכיוון שאנחנו עובדים במתחים שונים ברכיבים אחרים. נכון, אז מה שמעשה פה אנחנו רואים רילאים. רילאים מבצעים בידוד גלווני, מתח מתקבל משנאי, המתח, הפעלה שלהם הוא 5 וולט, בסדר? אנחנו מזינים פה ב-12 וולט, וככה הרכיבים בעצם עובדים, כמו כל רילי. בואו נעשה reset להתראה, כרגע חיבינו באופן יזום את ההתראה. עכשיו נסתכל על הקליימנט, כרגע אנחנו עדיין במצב של טמפרטורה קצת אבל זה פשוט קצת לוקח זמן, אנחנו יכולים לראות. בקיצור, מערכת, בית חכם, אפשר לנטר אותה מרחוק, לשלוט מרחוק. אנחנו מקבלים שליטה בתאורה, באבטחה ובבקרת אקלים. יש לנו גם שליטה על השערת רסברי, שהכל יושב עליו פה. זה השערת רסברי פאי 5. אפשר לראות שיש לנו בעצם שליטה לכבות אותו במקרה הצורך. ברגע שנחבר אותו שום פקודה לא תעבור והכל יעצור. יש לנו לחצן איפוס, לאיפוס כל המערכות. יש לנו לחצן ריבוט לשרת עצמו, אולי הוא נתקע, אולי יש לו איזה באפר שתקוע, אפשר לראות. יש לנו את הניטור שלו, את הכתובת הזה, את הטמפרטורה של המעבד, אחוז ביצועים של המעבד כרגע, הזיכרון והדיסק שמנוצל. המערכת מבוססת, כמו שאמרנו, IoT, כל התקשורת עוברת דרך פרוטוקול MQTT עם ברוקר בשם IVE MQ והצפנת אבטחה. הצפנת אבטחה בברוקר MQTT שעוברת בהצפנה של TLS. כל ESP בעצם יש לו איזשהו, לכל ESP כאן יש איזשהו קי. הקי הזה ביחד עם השם משתמש והסיסמה, בעצם יש לו גישה לשרת של ה-IVE MQ, ששם יושב בעצם הברוקר שלנו. אפשר לראות פה עוד כמה, אפשר לראות פה בנוסף את הנתונים של הדאטאבייס. זה בעצם מוצג על ידי גרפנה. אנחנו יכולים למעשה לערוך גם איזה זמן אנחנו רוצים, אם אנחנו רוצים לראות את זה ב5 דקות האחרונות, אם אנחנו רוצים להסתכל, לא יודע, שעה אחורה, בעצם כל הנתונים משתנים. פה אנחנו יכולים לראות שיש לנו גם טמפרטורה, גם לחות, וגם את הגז פליים, שכמו שאנחנו יכולים לראות. אפשר לראות את זה גם ניטור לייב, אנחנו נעשה איזשהו שעה האחרונה. זה היה משחק מקודם עם הזה, אפשר גם חיישן גז, MQ2. חיישן גז MQ2, אוקיי, גם לא, כמובן אפשר להסתכל פה במערכת הזה, זה ה-PPM. ברגע שאני מתחיל, אפשר לראות את הערכים עולים כשאנחנו מפעילים בעצם זרמה של גז. בעצם כשאנחנו מתחילים לתת לו הזרמה של הגז, אנחנו רואים שמתחילים הדברים לעלות, סליחה, וזהו, כמו שאתם רואים זה כבר עלה ל-301, זה משתנה. איזה עוד דברים אנחנו יכולים לראות? יש לנו את האוטוסוניק, יש לנו את הזה, יש לנו את הרילאים, יש לנו את המשאבה, זהו בגדול. יש לנו גם תוספת קטנה וחמודה שעובדת. מצלמה. הנה, כמו שאתם רואים פה, רגע המצלמה מצלמת אותי פה. משמשת כמצלמת אבטחה. משמשת כמצלמת אבטחה שאפשר להסתכל בעצם לראות, זה בקרבה של האזור של הפנים של הבית. זהו, וכמובן יש לנו גם לוג התראות, event log שנמצא בתוך זה. אנחנו יכולים להסתכל לאורך הזמן. הנה, ההתראה האחרונה שהתקבלה פה זה ה-Fire Alarm, הוא נותן לך Active שהיא פעילה, Clear שהיא הסתיימה. בית חכם, מערכת חכמה, שליטה מרחוק.